עוד מעט תראו מה קורה כאשר דברי פרשנות של חברת הכנסת קסניה סבטלובה פוגשים את המציאות. מקרה קלאסי של פרשנות חמורת סבר שמתנפצת שנייה אחרי שבאה לחלל האוויר. זה עוד מעט. הרקע שלנו יחסי ישראל-רוסיה, או ליתר דיוק יחסי נתניהו-פוטין. לא צריך להיות מומחה גדול מדי או מומחה בכלל כדי לראות את הקרבה בין השניים שבאה לידי ביטוי בפגישות התכופות ובתיאום בין המדינות על רקע המתרחש בסוריה או בכלל. סבטלובה, בעברה פרשנית בערוץ 9 על ענייני המזרח התיכון, מגיעה אמש לאולפן ערוץ 2, כשברקע גם אותו מקרה פייק ניוז בידיעות אחרונות. פרסום של הפרשן המדיני שמעון שיפר על כישלון לכאורה של הפגישה האחרונה בין השניים, כששיפר התבסס על אתר רוסי קיקיוני. גם סבטלובה מודה שמדובר באתר חסר חשיבות, אבל מוסיפה מיד שמשהו לא טוב קורה בין השניים. אז הנה, תקשיבו לקטע הבא. אם אתם לא דוברי רוסית, אל תסירו את העיניים משורות התרגום. אני עקבתי בדריכות אחר הביקור הזה, ביקור חשוב כמובן לכל הדעות, ואחר מה שכתבו אחרי זה ונאמרו דברים מאוד מאוד קשים מבחינתנו, מטעמנו, ואני נדהמתי עד כמה שכלי תקשורת הרוסיים, ואני מדברת על כלי תקשורת ממש ממלכתיים מהשורה הראשונה, הערוץ הטלוויזיה הרוסי הראשון, ואם יש לנו אפשרות כזאת טכנית, אז אני מציעה שאנחנו באמת נשמע קטע מרעיון עם יבגני סטנובסקי, מקורבו של פוטין, מראשי הקונגרס היהודי הרוסי, בואו נשמע את הדברים שלו. Вот мало кто заметил другое. Премьер-министр Израиля получает встречу с русским президентом в тот момент, когда ему это надо, что называется, по звонку. Таких отношений нет никогда ни у кого и ни с кем. אז מה ההסבר של סבטלובה למה שראינו כאן? איך מי שהרגע היא אמרה שהיא עקבה מקרוב, נדהמה וראתה דברים קשים מבחינתנו, מבחינתה של ישראל, איך היא מסבירה את הדברים האלה שיוצאים מפי מקורבו היהודי של פוטין, על ראש הממשלה נתניהו שזוכה להיפגש עם פוטין ברגע שהוא צריך, על היחסים האלה שאין כמותם עם אף גורם, והוא עוד ממשיך לפרט. אז אחרי שסבטלובה נדהמה מהדברים הקשים שראתה, הגיע התור שלנו להיות נדהמים מהדברים הקשים של סבטלובה. הסברים בבקשה. רוח הדברים היא שנתניהו מוכן להגיע לאן שיקבעו לו, אם זה סוצ'י או אם זה מוסקבה. אני הבנתי הפוך. אני הבנתי שפוטין מיד מוכן לפגוש נתניהו. מה שהוא אומר, כן, וזה ממש תרגום מילולי, כשהתקשרו אליו, הרימו לטלפון, הוא מגיע, לאן שיקבעו לו, הוא הגיע לשם, בין אם זה סוצ'י או בין אם זה, כן, בסוצ'י נמצא עכשיו פוטין, אז הוא הגיע לשם. בעצם אנחנו מזמינים, הוא מגיע. כן, אז זאת רוח הדברים. אוקיי, רוח הדברים זה ממש תרגום מילולי. ואיזה מזל שדוריה הבינה מיד את מה שכולנו הבנו, רוח הדברים. אולי שוב לא שמתם לב, אבל גם לחברת הכנסת קסניה סבטלובה היה מזל ברעיון הזה. בכיתוב עם שמה על המסך הופיע רק המחנה הציוני. ואולי זה בעצם כל הסיפור שראינו כאן, כי מישהו בא לאולפן על תקן עיתונאית ופרשנית לשעבר שמבינה עניין, היא לפני הכל ואחרי הכל פוליטיקאית שלא נותנת לעובדות לבלבל אותה ושהתרגום ילך להזזל. לחברת הכנסת סבטלובה קשה לוותר על עמדת הפרשנית. הנה, תראו מה היא מוכנה לעשות בשביל זה. בחודש ינואר השנה אסרה עליה ועדת האתיקה של הכנסת להשמיע דברי פרשנות ברדיו ספוטניק בשפה הרוסית, לאחר שהתברר שסבטלובה דיברה שם כפרשנית תחת שם בדוי. היא קראה לעצמה אלכסנדרה קלנינה ולא ציינה שהיא חברת כנסת. סבטלובה הסבירה בתגובה שהיא ראתה בכך תרומה להסברה הישראלית. אז לפני ההסברה הישראלית, מי יסביר לנו כיצד המסבירה הלאומית קסניה בשמה או בשמה הבדוי אלכסנדרה מעוותת מציאות של יחסים בין שני מנהיגים, בין שתי מדינות? האם לעיוות הזה יש קשר לעמדה הפוליטית, לעובדה שהיא חברת אופוזיציה? סבטלובה זיהתה את המופע הלילי הזה שריסק אותה אל סלעי האמת, אל סלע האמת של המציאות. הרשתות החברתיות חגגו היום, וגם סבטלובה נזעקה לפייסבוק לנסות לצמצם נזקים, והיא מתעקשת האמת המטרידה על ביקורי נתניהו התכופים ברוסיה. היא גם חיפשה ומצאה מאמר שבו כתב אותו סטונובסקי ב-2014 שנתניהו הוא שקרן ממדרגה ראשונה ברמה הגנטית ממש, ואי אפשר להאמין לאף מילה שלו, ותמורת תקשורת טובה הוא גם מוכן למכור את האימא שלו. ותודה למקורות שהצילו את הכבוד המקצועי האבוד של סבטלובה. הביקורת שלנו קשה, אבל אין לנו ספק שחברת הכנסת קסניה סבטלובה תקבל אותה בהבנה, כי בין תפקידיה בכנסת היא גם יושבת ראש השדולה לחופש העיתונות וחופש הביטוי. השדולה לחופש הפרשנות, השדולה הזו עדיין לא הוקמה.
הנה, בפעם האחרונה שסבטלובה נדרשה להגן על חופש הביטוי, זה קרה כשהעיתונאי הראל סגל, עמיתנו, החל לשדר את תוכניתו בגלי צהל, וכך היא צייצה, הפעם תחת דמותה המקורית. אני בשוק מגלי צהל, הראל סגל כמגיש, למה לא בנצי גופשטיין? אז מי יודע, אולי איפשהו שם ברוסיה רחוק ישב אתמול מישהו שראה את הדברים האלה של סבטלובה על פוטין ונתניהו בערוץ 2 וגם הוא היה בשוק. אז הנה, גם אנחנו כמו סבטלובה עקבנו אחר הופעתה, ראינו דברים קשים, אבל לומר שאנחנו בשוק, אנחנו לא בשוק.